פשוט פריקה איך להתמודד בת 37, ישבתי עם חברה שלי שירה בצבא, יחד שחות עלינו שחרור, ואז הגיעו לגדול גיל 20, נהיינו יחד עם כל העולם, והיום פנו לשנתיים שישי בערב שזה נדיר, תקופת הקורונה נוצאת, אמרים שלי, שבוע שעבר הלך לבוא, אז זה הגיע בספוטנטיין לשירות כמר בהתראה של יומיים, ככה זה בגילאים שלנו, צריך לקבוע מהראש. כמה סופטי שופיע בבית החדל כמו בימים של כמה קבוצה אותי לבצעי שלי, כמעט קצת מתחיל בית האולי, לתראה בכל רם נגד, כמה זמן לוקח עם רוח אייליינר. דרוק, מה שמת פה? גם אם הגיע היום, היום בשבילי, היא בשבילי, תמיד תהיה חלק מסוח הסגול המדיני הירוקים, פעם אחת אני חושב שאני סעבוד על המנון בתבצות מקודקות, אבל לא הרבה, אבל זה סבט אותי. ואיגודים השחורים סביב לעניין, בכל זאת לא היה שכן כבר עסוק, אחת שמביאים תושה לדעתים ברצף, לילות מתקצרים. והקינטוטים הזו בקעניין של שלי תחיד יופכת, הם הופכים את פנל הקורונים או לפחות חלקים, אז ככה זה גם מצביע, שעים, קינטוטים, אבל מצביע על כך שאנחנו כבר לא בנות עשרים. דור, אני אהרוג אותך. רק שבניגוד אליה, אני אמורה להיות בסיעי כדי למצוא, ואין לי פרובילגיה לנוח על זה אליה לפני, כאילו היא לא בזוגיות. אוקיי. וחשבתי על זה שמדהים כשסימני הזמן חזקים מכל דבר, די! הדף פה מאוד מאוד ארוך גם בצד השני. כן, זה כבר מהרות את הדיוד על הבגדים כמו שאתם נעשים אחרי תקופה, והיא ישבה עם חיוך הזה שלה, אבל הייתה קצת תאונה, היא סיפרה על איזה ריב לכאן שהיה לבוקר עם בעלה, היא יושבת אותה כאן, היא צריכה להדביר לו את המקודה, והוא כאילו בכלל לא מבין מה היא רוצה. אז היא לקחה לו את העניין, אמרה לו, עידן, תסתכל עליי, זה חשוב לי הדבר, וכל הזמן אני הסתכלתי אליה, תבת הנשיאים מושלמת, יונדת ומנצנת תוך כדי הדיבור בעיניים. ונשאה את האלוהים לשמור, יש חצי עמוד של הדבר הזה. לא, אבל בוא ניתן את הכבוד, אם כבר פריקה, אז אנחנו צריכים לתת לך את המקום לפרוט. כן, אני חושב שאני חושב שגם ככה האוצרות לך את הנשימה, אותו מבול את הסימה הכולה הזאת, כאילו, באמת פתאום היא דיברה על הכי, נכנס בינינו לזה חי את עצמו, כאילו, מה אתה מדבר חברה, זה היה כל כך חוק מנימה זוגיותית הזאת, איך שאני אמרה, אני חושב שאתה איתן, כל כך קבוע, כל כך שלה, ולרגע, אצלתי דבר, לא מצאתי את השם חברתיות, אבל שנראינו חברות גם מהתעולות, כל הרבה אבל הוא לא יודע, זה נראה שפה זה לא יודע באותה נפסו לבניין מול בניין, נתקל שנה לפני שבלילה. לפני כל מבחן שלה, אני עושה קפה מוחזק על ידי, על כדי הרעלת קפה כאילו יוצאת לנו מפסד, והיא הייתה נשנת עליי, והיא מגיעה לדעת, אני חווה קצת למסכת בביטחון, אני מחרד בניין, בסוף המבחן, אני שושבתי לי לפתור בעיה, כשאר אני יודע שהלכתי טוב, או נראה שהלך טוב. שמע, חג שמח. או שהן מחכות אחת השנייה אחרי כל דייט, אז יושבות מנחות סיטואציה אחרי סיטואציה, קוראים לזה רומיציה. באמת? את לא רוצה לדעת על רומיציה. ומפרשות כל המשפט שאני אמרה בכמה פנים מסודדות ביחד אסטרטגיה להמשך לו כל הפירוש. אתמול מי שיחד בשבת השמודים, שהיא מסכימה ומסויגת, שמסכים את הדברים האלה, גם עניין על ילדים גדולה. זה וידאו הזה שהיא לסבית? לא, נו, יאללה, גיל ההתבגרות, מתחיל מוקדם. כן, היא אומרת שאם אני נזכרת שבגיל ההתבגרות שלי יכולה להגיד את זה ברור ומובן, כמובן שאין דבר כזה אישה בת 37 או בן 38 לבד, שבגיל את הכל מבוגר, כל כך, רגע, הכל כך מבוגר, בטח הגור בכפר עם בעלי לפני שאתה ילדים, הכלב הקטן, אני חושב שבגודי, ויש לה אזורים בנפש שיותר לא אגיע אליהם, יותר לא במה, שלא אגיע אליהם במה, כמו המציאות שמתקיימת בשני עולמות מובילים, כשהם מבלבלת, כמו פעם, בטיול הגדול באמצע טרק במצ'ו פיצ'ו בפרו, אי אפשר כבר להתהפנט. כשארצה חזרת את המקום שחיבה לנו את הקבוצה הקצרית, כשהיא בתוך משהו עם כפת מועילה, היא כל כולה... זה שם שלה. היא כל כולה, הדבר הזה שלה, היא עליהם ששוזרות את כל מילה. היא עדיין ללמוד את הדיון מותרות הבאות לילדים נישואים, שהיא עונית פרסור, אלא כשהיא מישות נקודה בעולם הזה שלה, שהוא כל כך לעולם שלי כבר מזמן עשתה קופצות בקצב הדיבוש ואני רק שומעתי דני, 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 דני ואני טועה אם אי פעם באמת, היא תוכל באמת להבין אותי ואני אותה אחרי פרטו וכזה היא יצרה פתאום שזה בדיבוש והיא הביאה אליי מבט וחייכה ואמרה מה? ושתקתי אחרי, חייכתי אליה וחזרה וכמה אני כלום כלום נזכרת שאת מדברת עם הידיים, את פשוט יפה אני ציפיתי לשאלה אני אענה לך לעידן, אוקיי, יש איזשהו אתגר בפרידה ולשחרר דברים. לעידן, הבעלה ש... עידן, לא, הזאתי ש... סליחה, לא אמרנו את השם של הבחוונה. זה בחור. לא, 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 זה מישהי מחכה. זה מישהי. נועה, נועה, אוקיי. אז נועה, קודם כל, אני מבינה, אבל החיים השתנו והיא עדיין פשוט... רואה את אותה הדמות של אותה... היא עדיין בדרום אמריקה. בדיוק, זה דבר ראשון.
דבר שני, לא, היא לא תהיה, כי בסופו של דבר אנשים משתנים, אבל המהות של אותו, אותה שרית עדיין נשארה, ואתן יכולות ללמוד להכיר אחת את השנייה מחדש. ואני פשוט חושבת שזה מאוד מאוד נוגע בך, כי העובדה שהיא נשואה ויש לה טבעת נישואים על היד, תפסה פה חמש פעמים כמעט את הכותרת, שאני מבינה שיש לנו גם איזושהי סטיגמה בעולם, שאם אנחנו לא עם ילד וטבעת נישואים על היד, אז החיים שלנו... זאת זקנה בלה. בדיוק. אז זה לא, אז זה הנקודות שהייתי ממליצה לך להתרכז בהן. אהה.